למילים יש הרבה מאוד כוח. מילים יכולות לשנות מציאות, יכולות לבנות מציאות, להרוס מציאות. שלום לכולם, שמי רחלי לזר, אני מרצה, מנחה ומטפלת, ואני מייחסת הרבה מאוד חשיבות למילים. לאחרונה אנחנו שומעים לא מעט אני שומעת לא מעט את המנון התקווה, ופתאום שמעתי את זה באוזניים קצת אחרות. בואו נראה את שתי השורות האחרונות. עוד לא עבדה תקוותנו להיות עם חופשי בארצנו. ואז שאלתי את השאלה, רגע, אז התקווה היא נותנת לנו תקווה בעצם? מה קורה כשעם שלם אומר, עוד לא עבדה תקוותנו להיות עם חופשי בארצנו? זה בעצם מילים שמתארות תרחיש מסוים שהוא אמור לקרות בעתיד מוקדם או במאוחר. הלכת לסופר? עוד לא. סיימת עבודה? עוד לא. זה היה נכון והגיוני לנפתלי הרץ אימבר ברומניה לפני הקמת המדינה, שהוא רצה שהתקווה שלו לא תסתיים כדי לשאוף שמדינת ישראל תקום. כבר לא רלוונטי. אנחנו עם חופשי, אנחנו לא רוצים להגיד שהתקווה שלנו היא בעצם בסימן שאלה, והיא עתידה להתרחש במוקדם או במאוחר. אז ההצעה שלי בעצם, כשאני שרה את התקווה, אני בטח לא הולכת לשנות את המנון התקווה. אבל מה שאני כן משנה, שתי מילים שמשנות את כל הסיפור הפנימי הזה. הסיפור של ארץ ישראל, שאנחנו מספרים לעצמנו. במקום עוד לא, לעולם לא טובה תקוותנו. אנחנו עם חופשי בארצנו. תראו איזה מדינה יש לנו. מדינת ישראל היא נדירה. אנחנו עם נדיר, באמת לדעת הרבה מאוד אנשים וכל מה שאנחנו שומעים מסביב. אם אנחנו לא נכריז על עצמנו שאנחנו עם חופשי בארצנו, למה שאחרים יחשבו את זה? אז הבקשה שלי, אם זה נגע במישהו מכם, בפעם הבאה כשאתם שרים את התקווה, שתי השורות האחרונות משנות את הסיפור של התקווה. באמת, לא רק תקווה להיות עם חופשי, אלא הכרזה. אנחנו עם חופשי בארצנו.